בכפר קטן, בארץ רחוקה, חיו טוחן עני וביתו. הטוחן היה ידוע בכפר בזכות סיפוריו המוגזמים, שתמיד הדהימו את כל השומעים, עד שיום אחד זה סיבך אותו בצרות. באותו היום הגיע לכפר כרוז של המלך, ובפיו הודעה. הקשיבו, הקשיבו, המלך מחפש לו למלכה, את האישה החכמה ביותר בממלכה. מי שתדע להכניס כסף לקופת האוצר הריקה, היא תזכה להיות המלכה. בלי לחשוב, אמר הטוחן בקול נלהב. ביתי כל כך מוכשרת שהיא יודעת להפוך קש לזהב. הכפר כולו עצר את הנשימה. באותו הרגע הבין הטוחן שהוא עשה טעות איומה. ביתו הייתה מקסימה ונבונה, אבל להפוך קש לזהב היא כמובן לא ידעה. אך זה כבר היה מאוחר מדי. השמועה הגיעה אל המלך, והוא ציווה להביא לפניו מיד את האישה שיודעת להפוך קש לזהב. בת הטוחן נלקחה אל הארמון. שומרי המלך הובילו אותה לחדר שהיה מלא בערימות קש, ובו ניצבה מכונת תביעה. יש לך לילה אחד לטוות זהב מן הקש הזה, או שאת ואביך תשלחו לבית הסוהר. אמר השומר, והוא יצא ונעל את הדלת. בת הטוחן הביטה סביבה בייאוש. כבר היה אמצע הלילה, ולא היה לה מושג איך להפוך אפילו קש אחד לזהב. לפתע נשמע קול גליל קטן, והופיע בחדר גמד משונה עם זקנקן. אולי אני יכול לעזור? אם תרצי, אהפוך בשבילך קש לזהב טהור. באמת? היא שאלה בתקווה. כמובן, אשמח להציל עלמה בצרה, אבל לא בלי תמורה. והוא הצביע באצבעותיו הארוכות על השרשרת שעל צווארה. שרשרת זהב שקיבלה מאימה ומעולם לא הורידה אותה. אבל היא הסכימה, כי לא מצאה כל ברירה. הגמד החל מיד לעבוד. הוא הכניס קש למכונת התביעה, סובב את הקישור, ובאורח פלא הפך הקש לחוט זהב טהור. כך עבד עד זריחת השמש, עד שהחדר התמלא הררים של זהב, והוא נעלם בדיוק כשהדלת נפתחה. המלך עמד בפתח, קורן מאושר למראה הזהב. אני לא מאמין, איך זה ייתכן? הוא פנה אל בת הטוחן, ואז הבחין כמה היא מקסימה. אם תצליחי גם הלילה במשימה, אציע לך להיות לי למלכה. באותו ערב הובילו את בת הטוחן לחדר גדול יותר מהקודם. גם הוא מלא בערימות קש עד התקרה. היא התיישבה בין הערימות והחלה לבכות. מבעד לדמעותיה ראתה פתאום את הגמד המשונה. אין לי מה לתת לך הפעם, בכתה. זה אבוד, לעולם לא יהיה מלכה. אני אעזור לך, בתנאי אחד, אמר בחיוך הרמומי. כשיוולד לך ילד, תמסרי אותו לי, ועד גיל 18 אגדל אותו אצלי. מה פתאום? היא עמדה לסרב, אבל אז חשבה בלב. עד שיהיה לי ילד, מי יודע כמה זמן זה ייקח. הגמד הזה בטח כבר ישכח. והיא הסכימה לתנאי. הגמד מיד התחיל במלאכה. הוא טבע זהב מכל הקש ונעלם עוד לפני הזריחה. כעבור כמה ימים נערכה חתונה גדולה ומפוארת. ואורח הכבוד כמובן היה הטוחן, שלא הפסיק להתרברב בביתו המוכשרת. רגע, זה בכלל לא הסוף. בואו תשמעו מה קרה בהמשך. כעבור שנה נולד תינוק מתוק למלך ולמלכה. היא כבר שכחה לגמרי ממה שקרה, עד שיום אחד, כששיחקה בגן עם התינוק הקטן, הופיע פתאום הגמד. שלום מלכתי, באתי לקחת את מה שמגיע לי. המלכה נבהלה והחלה לבכות ולצעוק, והגמד, שראה עד כמה היא נסערת, ריחם עליה ואמר, את יודעת מה? אני אתן לך 3 ימים. אם תצליחי לגלות מה שמי,
התינוק יישאר אצלך. אבל אם לא, תצטרכי לקיים את הבטחתך. ביום הראשון חשבה המלכה על כל השמות המיוחדים שהיא מכירה. יחזקאל, אליפלת, גילגמש. וכששב הגמד, היא שאלה אותו, אולי צפריר? אולי בלעם? לא, לא, לא ולא. ככה לא קוראים לי. אמר בעליזות ונעלם. ביום השני היא יצאה להסתובב בכל הממלכה, וחיפשה שמות שהיא לא מכירה. לפתע, בקצה היער, הבחינה במחזה מוזר. איש קטן רוקד לו ושר. זה היה הגמד המשונה. היא התחבאה מאחורי עץ והקשיבה. היא לא תגלה איך קוראים לי, טרילי לי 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 לי, אוצלי גוצלי זה אני, ואיש לא ינחש את שמי. והמלכה הסתלקה משם בשקט בשקט, שמחה ומאושרת. ביום השלישי הופיע הגמד, וחיוך על פניו. נו, כבר ניחשת? אולי פדה עצור? לא. ירחמיאל? לא. ומה עם אוצלי גוצלי? כששמע הגמד את שמו, הוא נעשה אדום מרוב כעס, ואז הוא רקע ברגלו כל כך חזק, שהאדמה נפערה ובלעה אותו. ומאז לא ראו אותו יותר, והשקט והשלווה חזרו אל הארמון. הסוף.